שלי זה? אנחנו מתחילים? כן, יאללה. ערב טוב. אני פותחת את ישיבת המועצה, מועצה מן המניין מספר 13-19/10/2009. ראש העיר, אנחנו מתחילים בשאילתות, תשובות לשאילתות. גפן, גפן במובן גראבן. בבקשה, שאילתה הראשונה של מר עומר סיקסיק, שאילתה מספר 55. שלום כבוד היושב ראש, חברי מועצה נכבדים. גפן במובן גראבן, גפן במובן גראבן, גריבן. בבקשה, מר גפן. שאילתה מספר 55, חבר המועצה, מר עומר סיקסיק, מתאריך 13-9-2009. אין כל כוונה להעניש את ילדי הגן הטיפולי. נהפוך הוא, עירייה השקיעה למעלה ממיליון שקל בשיפוץ המבנה ברחוב צנובר עבור ילדי הגן. למרבה הצער, המבנה המשופץ הושחת במעשה ונדליזם קשה. ועתה נדרשת השקעה רבה נוספת על מנת לשפצו מחדש, שרק לאחריה ניתן יהיה להפעיל במקום את הגן הטיפולי. אנחנו מודעים לקושי הרב, ויחד עם זה הכשרת המבנה מחדש יש להבטיח את מעשה הוונדליזם לא יחזור. היינו מצפים גם, דרך אגב, שדבר ילווה באיזושהי פעילות ציבורית של ראשי הקהילה ביפו שתמנע כאלה אירועים בעתיד. אציין כי לפני מספר חודשים עולה הנושא על ידי חבר המועצה מר משראוי, שאכן פועל לסייע בתחום הזה, ואני מאוד מקווה שנצליח גם, איך אומר הרב עובדיה? להחזיר עטרה ליושנה. שאילתה מספר 56 של חבר המועצה, מר נוח אפרון. העירייה לא קיבלה כל הצעה כנטען בשאלה, ולכן לא דנה כלל בנושא. יש לי שאלה יותר. אתה מוכן להגיד שאם... לא, אני לא מוכן להגיד, אני עניתי על השאילתה. אם אתה רוצה שאני אגיד לך כל מיני דברים, אני אגיד לך, אבל כרגע... אני רוצה. לשאילתה עניתי לך. שאילתה מספר 57 של חבר המועצה מר נוח אפרון מתאריך 11/10. אני מניח ומקווה שמי שמעלה הצעה לסדר יום במועצה מתכוון לכך שהנושא הנידון יטופל וייושם בפועל. העברה לוועדה היא ברוב המקרים ההפך מכפי שאתה קורא לזה גזר דין מוות להצעה, היא דרך אפקטיבית לטיפול ויישום הנושא המוצע. זאת ועוד, במקרים בהם נדרשת החלטת המועצה, הנושא מגיע אליה, ולאחר דיון והכנה בוועדות שונות, כשהוא בשל לכך מבחינה מקצועית או תקציבית, כפי שאנחנו עושים גם במועצה הזאת, שנחליט על המון נושאים שנידונו בהם. כך למשל, נושאים כמו פארק צפר, והסדרת נושא הלופטים, טופלו על ידי ועדת תכנון ובנייה. נושא קביעת המדיניות להתמודדות עם גניבת אופניים בעיר מטופל בוועדת התנועה וחנייה ומיושם בפועל. נושא העצמת המוזיאונים בעיר, נושא שנידון בהנהלת העירייה ויקבל ביטוי בתוכנית העבודה, שאף מגיעה לאישור המועצה. וכך אני יכול למנות עוד ועוד, כפי ש... אז, שאלה נוספת. שאילתה מספר 50... תגידו, אתם יכולים פעם גם לא לשאול שאילתה שלנו? בשאילתות לא שואלים שאלות נוספות, לא צריך כל הזמן. מותר, לא מוכרחים. אם מותר, אם כבר, אז כבר. אתה ציינת שיש מקרים, לא שיש מקרים, לא, שיש מקרים בהם נדרשת החלטת המועצה בנושא שמגיע. כל הזמן מגיעות לכאן החלטות של המועצה. אבל מה שלא קרה, לפחות מאז שאני פה, זה ששום הצעה לסדר לא חזרה לפה. אני לא יודע מה זה נקרא הצעה לסדר חזרה לכאן. הצעות לסדר מטופלות. אם יש צורך לעלות לכאן, היא עולה לכאן. אם כן דנים או לא דנים, זה לפעמים תלוי בך, אם אתה בכלל מעלה את זה, זה מעלה במסגרת החלטה של ועדת הכספים לבצע נושא שנידון בוועדת הנהלה. לא דנים, דנו בוועדת הנהלה, הוא מגיע למועצה, אם אתה לא דן בזה, אז לא דנים. והרי הם מחליטים והם בצים. המועצה אף פעם לא מחליטה שום דבר. טוב, הערכתי בנושא, אני אשמח לערך אותך במשרדי, ללבן את הנושא ולהסביר לך למה
זה לא המסגרת. אשמח לעשות את זה השבוע. וגם אני אשמח. לא, השבוע אני לא יכול, אני ממריא היום לחוץ לארץ. אז בשבוע הבא? אני חוזר ביום שלישי הבא. מצוין. הוא היה תמיד. כן. לא לקפוץ, אני מוכן שכל אחד מכם יחליף אותי היום, אז תפסיקו לקפוץ. אני כאן אני עונה לשאילתות מספר 59 ומספר 60 שעוסקות באותו נושא של עובדי הקבלן. 58 ו-59. אני מתנצל, אם זה 58 ו-59 אז 58 ו-59. אוקיי, לא, 58 הייתה אתרים, לא ענית, לא שאילת מספר 50. אוקיי, 58 הייתה, אוקיי, אז לא, פשוט קפצתי, אוקיי, 100%. מספר 58 לשאלתו של מדואל, העירייה פועלת כבר מספר שנים על מנת לנסות ולהביא לחדש כיכר אתרים. בעניין הזה גם הוסקה הסכמה עם משרד התיירות וחברת אתרים שזה לא אותו דבר, על תקציב הפרויקט שאמור להיות בסכום של 24 מיליון שקל ומתחלק בין שלושת הגופים או בשלושת השותפים, משרד התיירות, אתרים והעירייה. במסגרת התוכנית הזאת המתגבשת משודרג המרחב הציבורי, ישודרג המרחב הציבורי, יטופלו התשתיות והכיכר תחודש כחלק מהמתחם כולו שעובר התחדשות כמו בריכת גורדון והמרינה. יש עדיין בעיות בירוקרטיות הנובעות ממבנה הבעלות בכיכר, ואנחנו מקווים שנוכל להוציא את הפרויקט לפועל בקרוב, כי גם הבעיות הבירוקרטיות האלה מתקרבות לסיום. ואני שואל, עד שתסתיים הכנת התוכנית, הכיכר עומדת במצב הזה הרבה שנים, למה העירייה לא מתחזקת את הכיכר עד שתסתיים הכנת התוכנית? אתה ביקרת שם לאחרונה? אני נמצא שם הרבה יותר ממה שאתה חושב, בוודאי גם הרבה יותר ממך. מה עם התחזוקה השוטפת של הכיכר? רגע, שנייה, התחזוקה, יש שם בעיות במבנה הבעלות, יש שם בעיות של ועד בית, אבל כן, רבותיי, אתם לא רוצים שנשפץ? רוצים, אבל תתחזוק. אז אנחנו בינתיים מתחזקים ומשפצים, נו. לא, אין שאתה תחזוקה. אוקיי, זאת התשובה. תשמעו, חבר'ה, אני מוכן מעכשיו לשמוע כיכר אתרים, כיכר אתרים, כיכר אתרים, כמו שהרגלתי לשמוע כיכר ספר. בעיר הזאת קוראים עוד כמה דברים. עניתי לכם את זה. יש עוד כמה מקומות ועוד כמה בעיות. האמן לי, אהרון מדואל. וכיכר אתרים היא בהחלט נושא שדורש טיפול, הוא נושא מורכב, כבד בתקציב, אנחנו עושים ורוצים להגיע למימוש, ואנחנו מגיעים ונגיע למימוש. אז אני אומר לך שאנחנו הולכים ונגיע למימוש, ואתה שואל אותי למה לא ממשים, אז עניתי לך. מתחזקים עכשיו, ניקיון. מתחזקים עכשיו ומנקים עכשיו, תסלח לי אדוני, עם כל הכבוד לך, מתחזקים עכשיו, אתה אומר לי תלך לשם, ואתה מעליב אותי. אתה יודע למה אתה מעליב אותי? למה? כי אין שבוע שאני לא שם. באתרים? מה שלך? כן. אני מבקר גם במרינה, אני מבקר גם בבריכת גורדון, אני מבקר גם בכיכר אתרים. אני צועד בטיילת הזאת, נוסע באופניים בטיילת הזאת, מבלה שם הרבה מאוד. ולכן, עם כל הכבוד לך, מר מדואל, תלמדו גם לקצר ולכבד את תהליך של קבלת שאילתות. תודה. לשאילתות 59 ו-60. עיריית תל אביב יפו מייחסת חשיבות מרובה לשמירה על זכויות העובדים המועסקים בידי קבלני השירותים העובדים עבורה. כבר בשנת 2007 הוקם צוות עירוני לבקרה על זכויות מועסקים שגיבש נועל עירוני ותהליכי עבודה כוללים בין היתר ליווי והכנת המכרזים, כולל קביעה ועומדן שיבטיח תשלום של מכלול הזכויות לעובדים. העירייה מוסיפה בעניין הזה על הוראות החשב הכללי. העירייה מתחקרת כל הצעה הנמוכה מהעומדן העירוני על מנת לוודא תשלום לא זכויות העובדים. ואכן היו מספר מקרים בהם נפסלו קבלנים שלא עמדו בעומדן הזה. העירייה מחייבת את הקבלנים להציג כל חצי שנה מסמכים ואישורים רשמיים המאשרים כי הם משלמים את זכויות העובדים ואין להם הרשאות קודמות בנושא הזה. העירייה התקשרה עם משרד ביקורת, עורך דין אריאב, המתמחה בבקרת זכויות מועסקים. בימים אלה נשלחו דוחות ביקורת לקבלנים שנמצאו אצלם ליקויים. במידה ולאחר שימוע שיערך לא יתוקנו החריגות, ינקוט העירייה בצעדים כנאותם קבלנים כמו כנסות והפסקת ההתקשרות. השיקול להתקשרות העירייה עם קבלני ניקיון אינו נובע דווקא מחסכון כספי, אלא מרצון ליצירת שינוי מהותי באיכות וזמינות הניקיון ברחבי העיר, ויש לי, ואני יודע על מה אני מדבר.
אציין עוד כי בניגוד למרבית הרשויות המקומיות, עיקר עבודות הניקיון והתברואה בעיר מבוצעות על ידי עובדי אגף התברואה ולא על ידי קבלנים. לאור הממצאים שהיו, אנחנו גם מחמירים את הביקורת. קודם לא ענית לשאלה הראשונה בשאילתה, כמה חוסכת העירייה בצורת ההשקה? אמרתי, העירייה לא חוסכת. לא חוסכת. אם ככה, שאלה שנייה, למה העירייה לא תבטל את צורת ההעסקה הזאת? עניתי על זה כדי לקבל, אני לא רוצה לדבר על זה בצורה יותר מורכבת, עניתי על זה כדי לקבל רמת ניקיון גבוהה. יחימוביץ' מגישה חוק לביטול העסקת עובדי קבלן. עניתי את התשובה, אם לא מוצא חן בדרך אני לא יכול לעזור, אני עניתי לך את תשובתי. לא, היא לא מספקת. שאילתה מספר 61 של חברת המועצה הגברת יעל בן יפת מתאריך 12/10, תשובת ראש העירייה. במקרה הנידון בשאלתך, שטח נמל תל אביב אינו מצוי בבעלות העירייה אלא בבעלות של חברת תוצר מפעלי ים שאינו חברה ממשלתית. חברך דוקטור נוח עפרון קיבל תשובה בנושא וראו היה כי נושא ילמד על ידך וטרם עולה כשאילתה. לגבי הסוגיה העקרונית, העירייה מאשרת שימוש במרחב הציבורי לפעילות מסחרית במסגרת שיתופי פעולה בהם יש תועלת ברורה לציבור הרחב. יש דעות לכאן ולכאן, וכל מקרה נבחן לגופו, כאשר העיקרון המנחה הוא לשמור על המרחב הציבורי פתוח ככל שניתן, וכך אנחנו עושים בעיר תל אביב יפו. אוקיי, לגבי ההסכמים שנחתמים עם החברות האלו, העירייה מוכנה לחשוף את חוזה, אני רוצה לדעת אם העירייה מוכנה לחשוף את חוזה ההתקשרות איתם. אין לנו חוזה ההתקשרות איתם, כי לא, אנחנו את החוזה, הסברתי פעם נוספת, אנחנו לא צד בעניין, בעירייה הזאת, זאת עיר חופשית שמקבלים, שמבצעים כאן פעולות רבות. אין לי את חוזה ההתקשרות בין בעל מסעדה ובין בסדרות רוטשילד, כשיש בסדרות רוטשילד. אנחנו לא מדברים על שדרות רוטשילד עכשיו. לא, אבל זה, לא, השאלה הייתה שאלה עקרונית לגבי, לא, השאלה הייתה לגבי נמל תל אביב. השאלה, ולכן עניתי על נמל תל אביב. לא, השאלה הייתה, אם תקרא חברה מסחרית, הפסקה הראשונה הייתה פסקה של דוגמה, הפסקה השנייה דיברה באופן עקרוני על השכרת שטחים ציבוריים לחברות. תקשיבי, אמרתי עוד פעם, אני חוזר, ואם לא תקבלו את התשובה זה לא יעזור, זאת התשובה וזאת האמת. רבותיי, אנחנו משתמשים מעט מאוד במרחב הציבורי עבור חברות מסחריות, ועושים את זה רק כאשר אנחנו משתמשים, תוך כדי העניין, שיש תועלת לציבור מהעניין הזה. זה ממילא נושא ערכי שכל אחד יכול לחשוב, זה קצת יותר וזה קצת פחות. לגבי השאלה הספציפית, כרגע אין לי חברה שמשתמשת מסחרית בשטח ציבורי של עיריית תל אביב, אני מה לחשוף לך. לגבי הפעילות שהייתה בנמל, אני לא יכול לחשוף לך, כי אני בכלל לא חשוף לחוזה הזה. זו אכן התשובה, תקבלי אותה או לא תקבלי אותה, זה לא ישנה את העובדות. Okay. ולכן זאת התשובה על השאילתה. אני לא מבין למה כל פעם כשאני עונה על שאילתות ועונה ביושר בצורה מסודרת את כל האינפורמציה, אתם לא מקבלים. זאת זכותכם להעריך. תראי, אני מעריך, אבל אני אומר, תראי, אני בטוח שכל ה-31 אנשים, כשאני אשאל אותם אם משהו גדול או קטן, אחד יגיד זה גדול, אחד יגיד קטן, ואחד יגיד זה בינוני. בני אדם נבנו ככה שעל כל דבר יש להם דעה, קצת לכאן, קצת אחרת, קצת זה. דעות, יש דעות שונות. כך זה לגבי השימוש במרחב הציבורי. ולכן, כאשר אנחנו חשנו שיש הגזמה, המעטנו. הרגשנו שאפשר להוסיף, אנחנו מוסיפים, אנחנו סוברנים, הגוף הזה סוברני. אנחנו כל הזמן נמצאים תחת דו שיח עם הציבור, כולל ההערות שלך מבורכות. אבל מצד שני, כשאני עונה לך, קבלי את התשובה כמו שהיא. תודה. שאילתה מספר 63 של חבר המועצה גולדרינג. שאלת הארנונה לא אני. מר יואב גולדרינג, מתאריך 12/10/2009. שאלה של שאילתה מספר 62 לא ענית. חבר'ה, אני עניתי על השאילתה כפי שהיא נשאלה, חברים. לא, לא, 62 עכשיו, הבא. על מה? תאריך הארנונה. אני מתנצל, העברתי דף. תשובת ראש העירייה, הקמת הוועדה הוקבע לנוכח העובדה כי שרי הפנים והאוצר מינו ועדה בראשות עורך דין ורואה חשבון אודי ברזילאי, שאמורה להגיש המלצות לרפורמה ארצית כוללת בנושא הארנונה, שממילא אמורה לשנות את המצב הקיים. לכשיוגשו ההמלצות של הוועדה הזאת, יהיה מקום לבחינה ספציפית של הנושא בתחום תל אביב יפו על ידי ועדה עירונית. שאילתה מספר 3. שנייה, הבהרתי ואינני עונה יותר על השאלה. לא, אני רק רוצה אינני עונה יותר על השאילתה הזאת, עניתי עליה.
שאילתה מספר 63 של חבר המועצה מר יואב גולדרינג. אני מבקשת לשאול שאילתת המשך, זה על פי החוק מותר לשאול שאלת הבהרה קצרה? לא הבנתי את השאלה. אני לא מאיטליה, מותר לי לעשות את זה? לא הבנתי את השאלה. אני רוצה לדעת מי עומד להיות ממונה לוועדה הזו. אני עוד לא יודע, תודה. שאילתה מספר 63 של חבר המועצה מר יואב גולדרינג, תאריך 12/10/2009. תשובת ראש העירייה: מעניין, נושא תקציב המרכזי, המרכז הקהילתי הגאה עדיין נמצא בדיונים, הנושא יוכרע בהתאם לצרכים ולאילוצים תקציביים, ובטוחני כמו שאנחנו דאגנו לצורכי הקהילה לאורך השנים האחרונות, גם השנה נמשיך להעניק להם בית חם. האמת היא שבדיונים האלה שאמורים היו לעסוק בתקציב אני השתתפתי, ושם דווקא דווח על המגמה של הקיצוץ, לכן רציתי לדעת איפה מתקיימים הדיונים האלה, והאם המגמה הזאת בעיניך... הדיונים נמצאים ויובאו כהצעת התקציב. רק השאלת המשפט, האם המגמה הזאת בעיניך צריכה, לפי המדיניות שאתה רוצה להפעיל, צריכה להשתנות, וכן צריך לתת את המענה לצרכים הבוערים שעכשיו הקהילה מתמודדת איתם? עיריית תל אביב יפו בסופו של דבר תיתן את מה שיש. לכל תקציב יש הרבה מאוד טוענים, לכל נושא יש הרבה מאוד טוענים. יש כאלה שאומרים שאסור בשום אופן לתת לקהילה הגאה ולא גרוש אחד. אנחנו כמובן לא מדיניות. עיריית תל אביב יפו בראשותי ידעה לתת לקהילה הגאה בית חם בכל הביתים. אני אומר לך שניתן לה בית חם גם בשנים הבאות. אני לא אמור כאן, מעל הבמה הזאת, במסגרת שאילתה, להתווכח איתך על 100,000 שקל. אם אתה מבין מה זאת שאילתה. אבל אם לא, לא אז אני צריך להסביר פעם נוספת. אז איפה הדיונים האלה מתקיימים? הדיונים מתקיימים אצל מנכ״ל העירייה, באגף התקציבים, בנועלים המקובלים. כי זה הדיונים שהוזמנו אליהם, הרי הדיונים האלה התקיימו. שאילתה מספר 64 של חבר המועצה מר יואב גולדרינג. כידוע לך, עיריית תל אביב יפו איננה עוסקת בסחיטה. אינה פועלת בשיטות של מאפיה, ולכן אני מציע שתחפש הצעה טובה יותר על מנת לסייע במאבקם הצודק של הרוכבים, למשל פנייה לנציגך בכנסת שגם הוא ייתן את קולו לעניין. אני מצידי כתבתי לשר האוצר, דיברתי עם שר האוצר, ונדמה לי גם שכנראה גם משרד האוצר מתחיל להתקפל. אני מאוד מקווה שככה. השאלה שלי הייתה רק בעצם, האם לצורך עידוד של הרוכבים, אמרתי לך, אנחנו לא מאפיה. אבל אתה לא צריך לסיים את המשפט. אנחנו לא מעלים... כבוד ראש העירייה, תן לי לסיים את המשפט. זה לא, אי אפשר לשאול שאלה אם אני לא מסיים את המשפט. השאלה היא כזו, בשביל שנוכל להמשיך לעודד את נושא הרכב הדו-גלגלי, יהיה לזה עלות. האם לא יהיה נכון להשית את העלות הזאת על חברות הביטוח שהיום נהנות מהנחה? לא מאפיה ולא סחיטה, אני מסתייג במושגים האלה. קודם כל זאת מאפיה, כי כשאומרים למישהו, אני לא אתן לך אם לא תוריד, זאת מאפיה. אחד. שתיים. אנחנו נותנים להם הנחה בשביל שלא יעזבו לרמת גן. אתה ביקשת, אז אנחנו מנסים לתמרץ אותם בעזרת הארנונה. אתה ביקשת, אז שתקתי ונתתי לך לשאול, אתה לא נותן לי לענות. אתה שוב מעריך בשאילתה ומכריח אותי לעסוק בנושא שהוא לא תחום השאילתה. ולמרות זה, כחריג, פעם אחרונה דרך אגב, ואני אומר לך את זה למועצות האחברות, אני בכל זאת ארחיב, כי יושבים כאן ושומעים. הנושא של הנחה בארנונה איננו רק עניין של הנחה. במדינת ישראל יש אופציה לחברות הביטוח ללכת למקומות אחרים. ויש מי שמפתה אותם ללכת למקומות אחרים, וכשהם הולכים למקומות אחרים אנחנו מפסידים הכנסה, לא מרוויחים. יש לנו עניין שחברות הביטוח תהיינה כאן, והסיבה מדוע נתנו הנחה, אתה אומר הנחה, זה עדיין לא הנחה וזה עדיין לא אושר, והמחיר שהם משלמים הוא מאוד גבוה, אבל מפני שבמקום אחר הם עוברים אליו בגלל העובדה ששם הם משלמים פחות, ואז לנו יש פחות הכנסה, ואין קשר בין מחיר הביטוח של האופנועים לבין העניין של מחיר הארנונה. ולכן אמרתי לך שהשיטה שלך היא שיטה של מאפיה, ובעניין עצמו אינך תורם דבר. לעומת זאת, במישור הפוליטי ובמישור הציבורי ובדרך כדי לשכנע, כנראה, אני מאוד מקווה שגם באמת הצלחנו לשכנע,
ובאמת יעודדו את הרכב הדו-גלגלי ולא יורידו ולא יעלו את מחירי הביטוח. הערכתי פעם אחרונה, זה לא הנושא וזה לא המסגרת. ודרך אגב, חדרי פנוי, כדי שתבוא לשם, תקבל מן הסברים בעוד המון נושאים. שאילתה איננה מסגרת לכך. ניסיתי ואני מנסה להסביר לכם לאורך זמן את הדבר הזה. יש כללים איך עובדים, תנסו לכבד אותם, אז יכבדו גם אתכם. זה כל מה שניסיתי לבוא ולומר. תודה רבה. סליחה, יש לך עוד שתי שאילתות. רגע, רחל וולנר, יש... כבוד ראש העיר, דילגת עליי. רחל! כן, ויש לי שאלות המשך, אני כבר מכינה אותך. יש לי, בטוח יש, רק יש המון דפים, אתם שואלים המון שאילתות. אני לא רגיל לזה. יא זמן. לא רגיל שתוקעים לי, פשוט... לא, כי... לא, יש עוד שאילתות, אני רואה פה. יאללה. יואב גולדרינג, רחל וולנר, 65, נכון? כן. אוקיי, 100%. מול הסקר והנתונים שהבאת, יש הרבה נתונים וסקרים אמינים עוד יותר, שמראים תוצאות גם אחרות. כך למשל, הסקר החברתי של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה שמבוצע מדי שנה, מלמד על נתוני שביעות רצון של תושבי העיר הגבוהים מערים רבות אחרות, ובמיוחד הערים הגדולות, ירושלים, חיפה, ראשון לציון, אשדוד ועוד. בפועל, המציאות היא שבעשור האחרון מספר התושבים בעיר הזאת רק הולך ועולה, כולל השנה דרך אגב, וזאת לאחר שנים רבות של נטישה. וכראש העירייה אני פועל ובוחן עצמי כל פעם מחדש כיצד ניתן לשפר את השירותים שאנחנו מספקים לתושבי העיר ואת איכות חייהם. אנחנו דווחנו על הגירה שלילית של 4,000 תושבים. אני לא שומע. אנחנו הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה. מי זה אנחנו? הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה. דיווחה על הגירה שלילית של 4,000 תושבים. אני מסביר אותך. ורציתי לדעת האם לעירייה יש פרופיל של העוזבים. יש לנו הרבה מאוד דברים, אנחנו מקבלים ללשכה מרכזית לסטטיסטיקה גם את זה וגם את זה. את יכולה לקבל את הנתונים, יש ספר אב קרס, נולד צריך לקרוא אותו כדי ללמוד את הנתונים הסטטיסטיים. אין שום בעיה לקבל אותו, יש ספר גדול מאוד, דרך אגב הכל נמצא גם באינטרנט. אני לא צריכה סקר, אני שומעת את האנשים ואני יכולה להגיד לך גם מי עוזב. גמרתי לענות. תודה רבה. לגבי השאילתה הזאת. לגבי השאילתה הזאת גמרתי לענות, מי שמפריע לא עונה לו. הלאה. תודה רבה. רגע, עוד אחד. כי הם לא רוצים גם לקבל גם את הנתונים. שאילתה מספר 66 של רחל וולנר. המבנה במזה 9 לא יצא למכרז. למבנה במזה 7 שיצא למכרז הוגשו מספר הצעות. 3. לאחר פרימתן תובה המלצה לאישור ועדת המכרזים. כפי שעניתי בשאילתה הקודמת, המבנה במזה 9 צבו להיפתח במהלך שנת 2010 כמרכז קהילתי ציבורי. עבודות השיפוץ נמצאות כרגע לקראת סיום. המרכז יפעל על פי פרוגרמה שנבחנת בימים אלה ותוצג לתושבי האזור. טוב, אני רק רוצה להתקן אותך. שאלת הבהרה. שאלת הבהרה. שאלת הבהרה, כן. שאלת הבהרה. כיצד מוכנת פרוגרמה למזה 7 כשעדיין...